אחרי שיצאתי בשאלה, זה עדיין נשאר לי הרצון כמו להתנקות מהצורך במיניות. אני חושב שזה משהו שמאוד ליווה אותי בילדות, וכמובן שהוא בא ביחד עם הרבה פנטזיות. חזר לי בבום החשק המיני, וקצת אחרי זה אני חזרתי לצייר. זאת אומרת, בעיניי אלה דברים בחיים שהם מאוד קשורים. תשוקה, מיניות ויצירה, הן נובעות מאותו מקום. בסופו של יום, יצר, אנחנו בני אדם, יש לנו את היצרים שלנו, זה דבר שהוא טבעי. ובתור אומן, כשאתה על במה ואתה מקבל אהדה מהקהל, יש את הדבר הזה של כאילו, וואו, הכל מתמלא ותחושת אושר כזאת, וסוג של סיפוק. נראה לי שיצירה ומיניות, אלה דברים, מה שכל כך דומה ביניהם, שהם מאוד נוכחים ברגע. אני לא יכול לצלם כמה טייקים. אני עושה את הדבר וזהו, זה מה שקורה. אמא שלי חילונית ואבא שלי חרדי. אז אמא שלי שלחה אותי לרקוד בחוג חילוני. הכל הרגיש לי מוגזם ולא מתאים. החוג שהייתי בו זה היה רק עם בנות בהתחלה, חילוניות. מבחינתי זה היה חייזרים. כאילו כל השאר יודעות ויודעים מה עושים, ורק אני לא. ועדיין בשבילי זה היה לצפות בקסם הזה של הריקוד. הבנתי שאני רוצה לעזוב את הדת, ואני בדיעבד מרגיש שהריקוד הוא חלק מאוד עיקרי בהחלטה הזאת. אני גדלתי בבית מוקפת באומנות. מאז שאני זוכרת את עצמי אני מציירת, והייתי קצת עבודה בחלל, עד שכשהייתי בי"א הביאו לנו מודל עירום לבית ספר, וזה פשוט פתח לי את כל הצ'קרות, לא יודעת איך לתאר את זה עוד. זה היה כמו מין סכר כזה שנפרץ, והתחלתי להבין מה מעניין אותי. זה בעצם גוף אנושי, בעיקר הגוף הנשי, ואז התחלתי גם לצייר את עצמי בעירום. התחלתי לנגן בגיל 6-7, משהו כזה. לקחו אותי לקונסרבטוריון, נתנו לי לשמוע את המחלקה של הכלי קשת, כי אמרו שזה מתאים לי מבחינת האחיזה, שמו לי את הברבור של סנסנס, שומעת היצירה, את זה אני רוצה, את זה. אמא ואבא ומגיל קטן כבר היה את המשיכה הזאת לכלי, וזה לא רק אני בחרתי בו, זה ממש כזה משהו של הרגשה. אני לגמרי מרגיש שהמחול כבר משלב מוקדם בחיים שלי נתן לי איזשהו פורקן וחיבור לגוף. העניין העיקרי שהרבה דתיים בנים מרגישים קשור לזה שאסור לשפוך זרע, והתחושה של האשמה שמלווה בזה. היום אני מרגיש שהמיניות והיצירה והתנועה אלה דברים שמאוד מחוברים אליי, למנוע שלי, לאנרגיה שלי. היום זה אחד. כשהייתי ילד, מבחינתי, המיניות הייתה פשוט משהו שהוא לא כל כך טוב. הם מאוד הולכים יד ביד מבחינתי, היצירה והמיניות. הייתה תקופה ששניהם היו בתרדמת. אצלי זה גם היה מלווה במחלה ובמוות של אמא שלי. הגוף שלי מאוד השתנה. פשוט הבנתי שאני לא מכירה את הגוף שלי. הבנתי שאני צריכה לצייר את עצמי. לאט לאט הורדתי עוד ועוד שכבות עד שעמדתי ערומה מול המראה והצלחתי לצייר את עצמי. משם זה התחיל. כשאני מרגישה משהו, כל רגש כלשהו ואני מנגנת, זה כאילו יש לי איזה סוג של חיבור זה פשוט מוציא את זה החוצה דרך המוזיקה, דרך הכלי. אני קוראת לזה להיות בעצם חשוף. אין חומות, אין שום דבר. זה אני והצ'לו. אחד הדברים הכי גדולים שקרו לי בחיים מאז שעזבתי את הדת, היה זה שחזרתי וחיברתי בין העולמות. אני מרגיש חופש לנוע בין הגדרות שונות בצורה חופשית, לא להתחייב להגדרה אחת. זה מתחבר גם לפלואידיות ברמה המינית והמגדרית, וזה גם מתחבר ליצירה. אני לא מציירת מתמונות, אני מציירת רק ממודלית חיה או את עצמי. בהתחלה זה גם היה משהו שהייתי עושה בלילה. היה לי פשוט את הזמן הזה בסוף היום, שאני יושבת עם עצמי, עם המראה, ואני מציירת, וזה פשוט ניקה לי את הראש, וזה ממש... זו הייתה חוויה של ריפוי. כאילו, אני והכלי נגינה זה כמו בן אדם אחד, זה כמו כלי אחד.
אתה יכול לעשות הכל, שאין גבולות, להתחבר למיניות שלי, לסקס אפיל, להכל. לא סתם בחרתי בצ'לו. זה בסופו של דבר הכלי שאני יכולה לדבר דרכו הכי טוב. להבהיר את עצמי, להסביר את עצמי. תנו לי רגע לנגן ותבינו, זה כזה. מבחינתי ריקוד הוא מעגלי כמו אהבה. זה משהו שיכול להמשיך לנצח. יצא לי לאחרונה לעשות אהבה ושאמרנו את זה אחד לשני. כאילו מין, אפשר להמשיך. כאילו זה מין, אפשר עוד. אוקיי, כאילו מין, עד מתי נמשיך? אפשר פשוט להמשיך. שעות, זה לא נגמר. היה לי איזה קשר עם מישהו שהוא סוג של קולגה, אני התאהבתי בו אחרי הרבה זמן שלא באמת הרגשתי, זה היה סוג של תקופת קורונה, ואני זוכרת שהגענו למצב שסתם רצינו לאלתר ביחד, וזה היה מדהים כי זה היה טור ממקום של גם ככה יש את הכימיה ואת הרגש ואת הכל. זה היה משהו מאוד רומנטי ויפה, כאילו מאוד נוגע, מאוד עדין. יש ממש קשר מובהק בין המצב הזוגי שלי לבין היצירה שלי. התחלתי ליצור תוך כדי זוגיות, ויצרנו ביחד. ברגע שנפרדנו, התחלתי ליצור על זה. הופתעתי שאני בכלל מסוגל ליצור בלעדיה. אני מרגיש שהיצירה מקדימה תמיד את החיים אצלי. אני מגלה ביצירת הדברים לפני שאני מרגיש אותם בחיים. על מה העבודה? פעם הראשונה שאני יכול להגיד. אני עושה עבודה על אהבה ובדידות. תמיד הרגשתי שזה ממש מטומטם, להגיד אני יוצר על אהבה. בתקופה שהייתי אחרי פרידה, והייתי מציירת כל יום לפני השינה את עצמי, החצי שעה הזאת שהייתי מציירת, זה היה פשוט לאיזשהו פרק זמן, גם אם הוא קצר, לא הייתי עצובה. המוזיקאית שעבדה איתי על היצירה הקודמת שלי, אמרה לי שהיא יודעת איך אני עושה אהבה, כי היא ראתה אותי רוקד. אני יכול להבין אותה. מה שאני מתעסקת בו מבחינתי זה אירוטיקה נשית. האירוטיקה שאנחנו אולי רגילים לראות, זה אירוטיקה שהיא מנקודת מבט גברית, לא יראו את האיבר הזה. זה פשוט איבר אפוף בבושה וכל כך הרבה בורות לגביו ופחד, אני חושבת. מישהו שאני מכירה אמר לי שכל פעם שהוא ניגש לשם, זה מצריך ממנו הכנה נפשית. שזה דבר הזוי מבחינתי להגיד, אבל זה רק מחזק לי את כמה שאני צריכה להמשיך לעשות ולהראות את מה שאני עושה. הרגע הזה שנותנים לי את הקיו ולעלות, זה פשוט היה מקום של נו כבר, קדימה. כאילו סוג של להבה כזאת שרק מחכה להתעצם ולבעור ואני כאן. זה איפשהו גם סוג של פלירטוט כזה בין האומן לקהל, של אתה מנגן, אתה מוציא את הכל החוצה והקהל מגיב לזה. אני יכול לרקוד גם אחרי שאני שופך וגם אחרי שאני לא. לעשות אהבה זה חימום מצוין בכל מקרה לקראת ריקוד. מומלץ.